אתה עובד מגיל כל כך צעיר, אתה עובד הכי קשה בעיר, ועכשיו הגיעה השעה, ולכבודך אנחנו כאן נשיר. אתה עוזב, עוזב את העבודה, אומר שלום, עוזב את החפצים, אינך עוד כאן, הלוואי זו כבר עובדה. היום אתה שייך לגמלאים, אינך עוד כאן, אבל מחר עוזב. אנחנו כאן, חיכינו כבר המון, לראות איך אבא נראה באור של יום, אבל תמיד דאגת מרחוק לשמור על בית של אהבה וצחוק. אבל עכשיו אנחנו כבר גדולים, כעת אנחנו הפכנו עסוקים, אז אם תרצה אותנו גם לפגוש, אז תחכה קצת עד שגם נפרוש. יאללה, תתעורר. אתה עכשיו, תגיד, נו,
תסתכל על היום, בואו כולם, כל אחד יגיד. עכשיו אני אגיד, סבא מרקו תתעורר! עכשיו אתה. סבא מרקו תתעורר! עכשיו אתה? סבא מרקו תתעורר! עכשיו אתה. לא! ארבע ו... סבא מרקו תתעורר! יופי, עוד פעם. שלוש, ארבע ו... סבא מרקו תתעורר! יופי! שלוש, ארבע, תגידי, לא, תגידי.